המערכת הביטחונית. אבל אני רוצה ברשותכם שנדבר רגע על הנושא של של ההפגנות ושל האכיפה הבררנית, כי זה עוד באמת זרוע שכרגע מוטלת בספק רמת האמון של האזרח הישראלי באיך היא מבצעת את הדברים. ראינו גם את הפנייה לבגץ בעניין הזה של האכיפה הבררנית, את התשובה הבאמת מדאיגה של בגץ ואת חוסר הרצינות שהתייחסו לטענות. ואני רוצה באמת לשאול אתכם, איך אתם רואים את הדברים? אנחנו רואים פריצה של המעגלים המאוד קרובים של ראש הממשלה בהפגנות האחרונות, התקרבות עד לבית. זה עוד הרבה לפני שזה שבק, זה משטרה. יובל. את הבעיות של משטרת ישראל היום היא לא משטרת ישראל. היא היועצת המשפטית לממשלה. היא זו שלא מגבה את משטרת ישראל במעצרים שלה. הפרקליטות לא ממהרת להגיש כתבי אישום, וכבר כשיש הערכות מעצרים לכאלה שעשו על פניו עבירות משמעותיות של תקיפת שוטרים, של פגיעה בסדר הציבורי, בתי משפט משחררים והפרקליטות אפילו לא מערערת. ופה הבעיה, וכל הרוח של משטרת ישראל מהמפרסים יורדת. כי הם אומרים, אנחנו עושים מאמצים, אנחנו עוצרים, אנחנו מתעמתים ברחובות, אנחנו חוקרים, אנחנו באים ומבססים ראיות לכאורה על מנת להגיש כתבי אישום, והפרקליטות לא איתנו. הפרקליטות לא איתנו, היועצת המשפטית לא איתנו, והיא מאפשרת, זו אחת הבעיות, היא מאפשרת. מה שאילו היו גורמי ימין מנסים לעשות, היא הייתה מונעת. ויש פה אכיפה בררנית, ומשטרת ישראל היא כפופה בהיבט הזה של אישורים, איפה מותר ואיפה אסור, ליועצת המשפטית לממשלה, ואלה בגץ, ופה התקלה הגדולה, וזה חייב להסתיים, וזה חייב להיפסק, ולכן אני חושב שכבר מזמן, ואם לא עשו את זה עד היום, אז עכשיו חייבים לעשות, לפטר את היועצת המשפטית לממשלה ולמנות מישהו או מישהי במקומה, שהוא משתף פעולה עם הממשלה ולא נגדה. מיד נדבר על אנו חושבים על זה. אני חושב שהכתובת מופנית ישירות, באמת, למערכת המשפט, פרקליטות, בתי המשפט, שרמת האמון של הציבור בישראל וגם שלי היא בינונית עד כדי נמוכה, כי המערכת הזו לא רוצה להיפתח לכלל הציבור, לכלל הייצוג של הציבור. אני חושב שרמת האמון, כולנו עדים לכך שהיא הולכת ויורדת, מאחר והיא מצויה במגדל השן ולא מוכנה להיפתח למינויים של שופטים, גם מהפריפריה ומאזורים אחרים ומשכבות אחרות ומשסעים אחרים וכו' וכו'. ואנחנו מכירים את הכל ולא צריך גם לפרט, כי הדברים לדעתי מובנים. והנה אנחנו מגיעים למקומות שיש מרית עין אפילו של חוסר אמון. גם אם יבוא שופט היום ויגיד, אני שופט ללא שום אכיפה בררנית, ואני רואה את הדברים נכוחה לפי העניין, קשה מאוד להאמין לו. קשה מאוד להאמין לו. אגב, גם לא תוכלים להגיד את הדברים האלה. תראו את המינויים לבתי המשפט המחוזיים. איזה סיכון ממוקד עשו לכל מישהו לא מהמיליה. עשו סיכון ממוקד. כל אחד לקח מישהו מהמועמדים וסיכל אותו. כאילו לא כולם על אותם אנשים, כל אחד לקח אחד, הם חילקו ביניהם, ועל כל אדם, על כל מועמד, מישהו סיכל אותו ואמר דברים, למה הוא לא יכול להיות? כן, אז מה אתה אומר, מרקו? יכול להיות שעם כל הניסיונות שלנו להתחמק מהמילה רפורמה משפטית, הנה חזרנו אליה גם בהיבט הזה של הטיפול במלחמה ושל הדברים שהאתגרים עומדים לפתחנו גם עכשיו? אנחנו לא חזרנו לזה, אבל זה בהחלט מדגים לנו את החשיבות שהייתה ברפורמה המשפטית, שלצערי קיבלה כל מיני כיוונים ונלקחה לכל מיני מקומות, ואז פרצה המלחמה. תראה, היועצת המשפטית לממשלה, זה באמת, זה איזה אקזמפלר, אני לא יודע, פעם קראתי שמישהו, לדעתי נתניהו כתב לה באחד ההתייחסויות, היועצת המשפטית של האופוזיציה, או לא של הממשלה. היא עושה הכל, פשוט הכל. אבל תקשיב, כל עוד זה לא הפריע למהלך המלחמתי, אלא רק לכל מיני עניינים מדיניים, הייתי אומרת בסדר. אבל כשאתה רואה שאת אל-ג'זירה אתה לא יכול לטפל בגלל היועצת המשפטית לממשלה, שמדברים איתך על פירות לנוחבות בגלל היועצת המשפטית לממשלה, אז אנחנו לא מדברים על דברים שהם בשש אחרי המלחמה. היא מתעסקת איתנו בעניינים שהם קריטיים לניצחון. לא, היא עושה הכל, אבל פשוט הכל, אגב, בצורה מאוד אינטליגנטית, אם תשימו לב, מפולפלת, אם תמיד מגבים את זה, היא והסגן שלה, על מנת להקשות ולתקוע מקלות בגלגלים לממשלה.
אין מה לעשות, זה היועצת המשפטית. כרגע משום מה מתקשר ראש הממשלה והממשלה לפטר אותה, אני גם יכול להבין למה. אבל צריך להכיר בזה, בזה אני, ושלום צודק עם בתי המשפט, אגב, ראינו את הקלטות שקד אפי נווה, וראינו איך ממונים שופטים בישראל, זה כאילו... מזעזע. מי שהיה מקשיב להקלטות, אני אמרתי למישהו, תקשיב להקלטות, והייתי משנה לך את זה לערבית, היית חושב שזה טרוריסטים מדברים ככה. תמחק, מתמחק, תמחק, מתמחק את הוואטסאפ. פשוט ככה זה נראה, וזה מעיד על אמון הציבור במערכת אכיפת החוק. ובשופטים אני רוצה להגיד משהו, אבל לגבי מה שיובל אמר על ראש הממשלה, אני לדעתי, זה נכון לתלות את זה גם ביועצת המשפטית שלא אוכפים וזה, אבל גם המשטרה, יובל, גם המשטרה. איך נותנים למפגינים להגיע למעגלים הקרובים לראש הממשלה? זה אני לא מבין. עזוב שאם עוצרים, משחררים, אבל גם המשטרה... אבל תקשיב, כשאתה רואה שהשוטרים שלנו אוכפים אחרת כשזה מדובר בבית של היועצת המשפטית לממשלה, ואחרת כשמדובר בבית ראש הממשלה, אתה מבין שיש מי שאחראי גם על הנושא המשטרתי, ותן לי להגיד לך שלא נראה לי שזה בן גביר משום מה. גם נכון. גם נכון. טוב.